אנחנו נמצאים ברוך השם בימי חודש אלול, ימי הרחמים והסליחות. זה הזמן בעצם שאנחנו מכינים את עצמנו לקראת הכתיבה. כתוב שבראש השנה אנחנו נכתבים לחיים או חס ושלום, להפך, לחיים או לחיים, בקיצור. וכמה אנשים אנחנו רואים שלא מכינים את עצמם לראש השנה כמו שצריך, ובכל מקרה נכתבים לחיים. איך אנחנו יודעים שיכתבו לחיים? כי הם חיו כל השנה אחר כך. אז באמת, ספרי חיים ומתים נפתחים לפניך, זה לא מדבר על מי יחיה השנה או מי לא יחיה השנה. זה כמובן גם נקבע בראש השנה. אבל מה שאנחנו מדברים על ספרי חיים ומתים נפתחים לפניך, הכוונה, איך נכתבת כל השנה האחרונה, בראש השנה הרי נכתבת כל השנה האחרונה, איך היא תיראה? איך אנחנו בסופו של דבר מגיעים לספירת מלאי, אתה יודע, אנחנו מגיעים ככה מול, תחשוב, בן אדם עכשיו עובד בעבודה, עובד באיזה חברת הייטק, בסדר? ואז מזמין אותו הבעל הבית, הוא אומר לו, תקשיב, עוד חודש, אנחנו משלימים פה שנה שלמה, הולכים להגיע כל המנכ"לים והבעלים של החברה, לראות מי מקבל העלאות, מי זה, סיכום של כל השנה האחרונה. אומר לו, עוד חודש זה קורה. מה קורה בחודש הזה? פתאום כולם נהיים ילדים טובים. כולם מתחילים לעבוד טוב, מגיעים השעה כמו שצריך, שמים עוד כמה שעות בונוס, מכניסים ככה כמו שצריך. למה? אם יודעים, עכשיו מה שהולך לכתוב עלינו עוד חודש, זה הולך כביכול לייצג את כל השנה האחרונה. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, יישר כוח, שבעצם הוא נתן לנו חודש שלם, שבו אנחנו יכולים לשנות את כל השנה האחרונה איך היא הייתה. זאת אומרת, לא משנה מה עשית השנה, בחודש הזה יש לך אפשרות כביכול לתת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה מה שאני רוצה להיות. ועל סמך בבסיס זה, ככה תיכתב בראש השנה. כמה אני אמור להשתנות בחודש הזה? כמה שינויים אני אמור לעשות? אז דבר הכי ידוע, הכי ברור, זה שהשינוי הכי גדול שבן אדם יכול לעשות בעצמו, זה השינוי הכי קטן שיכול למצוא. דבר פיצי, קטן, שבו אתה באמת יכול לעשות שינוי אמיתי בעצמך, אין דבר גדול מזה. למה? כי דבר קטן יכול להישאר איתך לעולם. דבר גדול זה חד פעמי וזהו. חד פעמי, בזה לא אדם נמדד. אדם לא נמדד בכל מיני פרויקטים חד פעמיים שהוא עושה. הרים עכשיו איזה אירוע, התרמה גדול, הצליח להאכיל מיליון אנשים. חזק וברוך, זה דבר גדול. זה לא מעיד כלום על האישיות שלך. הרמב״ם אומר, אם בן אדם יש לו 1,000 שקל עכשיו לתת צדקות, האם ייתן 1,000 שקל לבן אדם אחד שיכול להועיל לו הרבה, או יחלק את זה לשקל שקל וייתן 1,000 פעמים? שקל שקל 1,000 פעמים. למה? כי כל פעם שאתה נותן, זה עושה משהו לאישיות שלך. אז לכן, עדיף קטן שנשאר, מאשר גדול, חד פעמי. ידוע, יש את המשל הידוע של הרב פינקוס, אומר, דמיינו לעצמכם, שני אנשים הולכים ביער, ונאבדו שמה. בשלב מסוים שהם הולכים ביער, הם רואים פתאום פסי רכבת. מבינים, או, אם יש פסי רכבת, יש רכבת, ואם יש רכבת, אז יש עיר. החליטו ללכת על הפסי רכבת עד שהם הגיעו לעיר הקרובה. הולכים, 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 עד שבשלב מסוים כבר התעייפו, אמרו, טוב, בוא ננוח פה קצת. אז אחד שכב ככה ליד הפסי רכבת ונרדם, והשני גאון עולם שם את הראש שלו על הפסי רכבת ונרדם. תוך כדי שהוא יושן, פתאום הוא שומע בחלום, צ'וק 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 צ'וק. עכשיו הוא בטוח, זה חלק מהחלום, אז זה נכנס בפנים, מכיר את זה שפתאום נכנס, יש לך איזה מוזיקה בחלום, אתה כזה מתחיל לרקוד יחד עם המוזיקה. ככה הוא מרגיש לו צ'וק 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 צ'וק, ופתאום הקטר קולט שזה מי שיושן לו מהבול ככה על ה... זה מתחיל לנסות לו טו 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 טו, הוא לא שם לב, יושן, טו טו טו, נכנס לו גם כן בחלום, עד שטו טו טו, אף לו הראש. מת! מה נהג הקטר רצה מאותו בן אדם ששוכב שם? שיקום ויתחיל לרוץ לאוסטרליה? כמה הוא רצה שהוא יזוז? יזוז מטר הצידה. קום, זוז, שנייה קצת, לא הרבה, קצת. ככה גם הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו בחודש אלול. תזוז קצת מהמקום שאתה נמצא בו. יש במשלי, כתוב בפסוק, כדי לתסוב על צירה ועצל על מיטתו. מה הקשר בין העצל שמתנדנד על המיטה לבין הדלת שיתסוב על צירה? מה, בגלל שזה מתנדנד וזה מתנדנד, הדביקו אותם ביחד? אז רבי חיים יוסף דוד, אז אולי זה צהל, אחידה הקדוש, הוא כותב שכמו דלת, שאתה מזיז אותה על צירה, אתה פותח אותה, יכול לפתוח אותה עשרות פעמים.
אם אנחנו נחשבן במטרים, כמה קילומטראז' יש לדלתות מסוימות, יש ישיבת מיר בירושלים, יש שם איזה 3,000 בחורים. תחשבו, בבוקר לשחרית נכנסים 3,000, יוצאים 3,000 אחרי שחרית, כמה פתיחות של הדלת זה היה? לפחות 6,000, נכון? לכניסה וליציאה. עכשיו, זה לא רק לכניסה וליציאה, זה גם היא הולכת מטר וחוזרת מטר, נכון? אז זה 2 מטר כל פעם. 2 מטר, כפול פעמיים זה 4, כפול 3,000 בחורים, זה כבר הרבה, נכון? וגם מנחה, וגם ערבית, וגם יש הפסקת אוכל תוך כדי הלימוד. כמה קילומטראז' יש לדלת הזאת ביום אחד של שמה? כמה אלפים, נכון? עברה כמה קילומטרים. בשנה, כמה הקילומטראז' יש לדלת? או-הו, מאות או אלפי קילומטרים שהיא עברה, נכון? אבל כיוון שהיא מחוברת על צירה, אז אף על פי שהיא עשתה 1,000,000 קילומטר, היא עדיין לא זזה מהמקום. כך הצל על מיטתו. מה הכוונה? בן אדם שהוא עצלן, אין לו כוח להתחיל להתמודד עם עצמו. להתחיל לעשות שינוי מסוים בחיים שלו. אז כיוון שהוא עצלן והוא לא עושה שום שינוי, הוא זז מלא, הוא פועל כל הזמן, כל היום הוא עובד. הרי האדם לעמל יולד, אתה קם בבוקר, אתה עסוק, אתה כל הזמן עסוק. השאלה אם אתה מתקדם לאן שהוא או לא. אומר לנו שלמה המלך עליו השלום, כדלת הסוב על צירה, כמו שהדלת זזה על הציר שלה 1,000,000 פעם, ולא תכלס לא זזה לאף מקום, כיוון שהיא תקועה על הציר, מתי תתחיל לזוז? כדי שנוציא אותה מהציר שלה, מהציר הקבוע שלה. כן, הצל על מיטתו. אתה רוצה לשפר את החיים שלך, אתה רוצה לעלות, להתעלות, רוצה לכתב לכתיבה טובה בראש השנה, אתה חייב לזוז מהציר שאתה לקוד בו. הרי אנחנו רגילים, כל החיים שלנו חיים על אוטומט. רוב החיים שלנו הם על אוטומט. טייס אוטומטי. אתה בבוקר קם, אתה מגיב תגובות כמו שאתה רגיל להגיב. אומרים לך משהו, תלוי מי אמר לך, כן, אתה ישר יורה, יריעה, ישר, בלי לחשוב שנייה, בלי לעבד נתונים בכלל. ישר אוטומט, אתה חי על אוטומט. לא אתם, אתם צדיקים גמורים, כן, אני מדבר על עצמי. וברגע שבן אדם חי על אוטומט, הוא לא יכול לעשות שום שינוי, אלא אם כן, הוא יזוז מהציר. לזוז מהציר לא צריך תנועה גדולה, לא צריך לזוז קילומטרים. זה לזוז מילימטר מהציר. אבל יצאת מהציר, זהו, אתה כבר עכשיו בן אדם אחר, אתה בן אדם חופשי. אבל זה ללכת נגד הטבע שלך. ללכת נגד הטבע זה קשה. נכון, הרב? מה אתה אומר, נריה? ללכת נגד הטבע זה קשה או לא? קשה מאוד. כל ניסיון שיש לנו בחיים הוא קשה. השאלה, אם אנחנו לוקחים את הניסיון הזה, ומשתמשים בו כנס להתנסס, כמו שאברהם אבינו עשה, והאלוהים ניסה את אברהם. חז"ל אומרים, נתתי לו נס להתנוסס. הכוונה שהקדוש ברוך הוא, לא שהוא ניסה אותו כי הוא לא ידע מה הולך לעשות. צופה מראשית אחרית, הקדוש ברוך הוא ידע מה הולך לעשות. אלא רצה להרים אותו, להגביר אותו. רבי יוסף אלבו בעיקרים אומר, שלא דומה מה שנמצא בכוח למה שיוצא לפועל. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להרים את אברהם אבינו, נתן לו ניסיון. הוא רוצה להרים אותנו, נותן לנו ניסיונות. איך אנחנו צריכים להתייחס לניסיונות בשביל שנוכל באמת לעמוד בהם? אז אתם יודעים שלמדינת ישראל יש טייסי קרב בין הטובים בעולם. מלחמת ששת הימים תוכיח שבכמה שעות בבוקר כל הצי המצרי ירד, שהיה ככמות הכדורים שהיה לנו בקנה, כך כמות המטוסים שהיה לצבא המצרי. וכל כדור פגע במטוס. ואם היה מפספס כדור אחד, היה מטוס אחד שחוזר להפציץ, בלי שיהיה לנו אפשרות להתגונן. עד כדי כך. חזקים. למה הם כאלה טובים? הם יודעים לעשות תמרונים. טייסי קרב צריכים לעשות תמרונים, פניות חדות שמאלה, ימינה, לעלות, צלילות. בשלב מסוים, הם כבר הופכים להיות כמו חלק מהמטוס. יש תמרון שנקרא סללום, כן? של סיבוב של 360 מעלות דרך הכנף. אתם מכירים את זה? שמעתם על זה? נניח שהטייס הזה עשה 4 סיבובים, והתיישר. איך הוא יודע שהוא ישר עם הקרקע? תקן מהחלון, הוא רואה חום למטה, וכחול למעלה, הוא יודע שהוא ישר. אם הוא רואה חום למעלה וכחול למטה, הוא יודע שהוא הפוך. מה קורה אם הוא טס מעל הים? שזה התקינו מכשיר מיוחד, שהמכשיר הזה בעצם מראה לו, מתי שהחום למטה והכחול למעלה אתה ישר, מתי שהכחול למטה והחום למעלה, אתה הפוך. נניח שהטייס שלנו, הוא כבר טייס 20 שנה, בסדר? הוא כבר חלק אחד עם המטוס. הוא יוצא לתמרון, עושה 4 סיבובים, מתיישר. ברור לו שהוא ישר, כי הוא עשה את התרגיל הזה כבר מלא פעמים. והוא יודע שהוא ישר. ואז הוא מסתכל על המכשיר, והמכשיר אומר לו, אתה הפוך. החום למעלה והכחול למטה. הרגשה קצת לא נעימה, אבל אפשר לחיות עם זה.
עד שפתאום איזה נורה צדדית מתחילה להבב לו, אתה מאבד גובה. יש לך כמה שניות להחליט מה אתה עושה. אתה צריך לעלות למעלה. זה או שאתה הולך עם הלב שלך, מושך את ההגה אליך, וטס, ולא יודעים לאן, או שאתה מקשיב למכשיר, עושה חצי סיבוב, ועכשיו מושך את ההגה אליך ועולה למעלה. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך ללכת עם הלב שלו, או ללכת עם המכשיר? מה אתם אומרים? עם הלב? גם אני חושב שצריך ללכת עם הלב. תהיה השנייה האחרונה של החיים שלו, אבל לפחות הוא עשה את זה עם כל הלב. בשביל זה המכשיר הותקן שם. למצב הזה, המצב הזה נקרא ורטיגו. ורטיגו זה סחרור, כן? ירפול חושים. שהוא בטוח שהוא ישר, אבל הוא בעצם הפוך. בשביל זה המכשיר הותקן שם. בוא ננסה רגע אחת, אבל לחשוב, מה עובר עכשיו ברגשות אותו טייס שנמצא במצב הזה של הוורטיגו. הוא מרגיש שהוא ישר. המכשיר אומר לו, אתה הפוך, והוא יודע שיש לו כמה שניות אחרונות שהוא צריך להציל את החיים שלו. שהוא הולך עם המכשיר, הוא ילך עם המכשיר, כי הוא חכם, הוא עבר תרגול בשביל זה, הוא עושה חצי סיבוב, ועכשיו מה הוא מרגיש? שהוא מה, ישר או הפוך? הפוך! בשביל בן אדם שהוא מרגיש שהוא הפוך, למשוך את ההגה אליו ולהרגיש שהוא עולה למעלה, מה הוא מרגיש שהוא עושה? מתאבד. הוא מרגיש שהוא מתאבד. אז תלוי מאיזה עדה הוא. או שהוא יצעק שמה ישראל, או שהוא יצעק אללהו אכבר. אבל זה, הוא יודע שזו הצעקה האחרונה שלו הכי צעוק. כך הוא מרגיש לפחות. והוא מושך את ההגה אליו, עד שהוא עולה למעלה מעל העננים, והוא פתאום קולט, ניצלתי, ניצלתי. באותם רגעים מה הוא מרגיש? שאני הולך למות. הוא מרגיש שהוא הולך להתאבד. חברים יקרים, אנחנו חיים בעולם שכל כולו ורטיגו. גמר רבה במציאה אומרת, ותשת חושך ויהי לילה, זה העולם הזה שדומה ללילה. אנחנו נמצאים בעולם חשוך, מעורפל מאוד. פה בעולם הזה הכל נראה לנו ככה, כאילו אנחנו מבינים, כאילו אנחנו יודעים דברים וזה, אבל בפועל, בתכלס, יש רק מכשיר אחד שאנחנו יכולים לסמוך עליו. מה הוא? התורה הקדושה. כשאתה לומד תורה, או שאתה עושה לך דעת תורה, כל פרט ופרט בחיים שלך, ואתה עושה מה שהתורה אומרת, פעמים זה מרגיש כמו התאבדות. אם אשתך אומרת לך איזה משהו, שהיא נכנסה ככה באין כניסה, ואתה יודע שיש לך, יש לך נוסח קבוע שאתה עונה על דברים כאלה שהיא אומרת. יש כאילו משהו שהוא מסודר. אתה אומר, אני עכשיו, אם אני לא עונה לה עכשיו, החיים שלי יהיו מרורים אחר כך. מרורים. היא תתרגל, ואז אכלתי אותה. אבל אז הוא אומר, רגע, רגע. הגמרא בראש השנה י' זין אומרת, הרי אני רוצה כתיבה וחתימה טובה. הגמרא אומרת, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. זאת אומרת, מה התורה רוצה, מה התורה מצפה מאיתנו, מה השעון אומר לנו לעשות? לוותר, להעביר על המידות. בשביל שבעל יעביר על המידות לאשתו, הוא צריך להתאבד. הוא מרגיש שהוא מתאבד. הוא אומר, אם אני הולך עם השעון, אכלתי אותה. הלך לי הניסויים. הלך... בן אדם שאומרים לו, תשמע, שבת קודש, צריך לסגור את העסק בשבת. הוא אומר, מה, אתה עושה צחוק? יש לי מסעדה. 80% מהמשכורת שלי זה בשבת, תקח לך. אין סוגר עליי, זה התאבדות כלכלית. התאבדות. אבל בתורה כתוב לקראת שבת לכו ונלך כי היא מקור הברכה. לא כתוב בתורה, זה רבי שלמה אלקבץ אומר. אבל התורה עצמה אומרת. שמתי שמכבדים את השבת, השבת מכבדת את בעליה. יש זוהר. הזוהר אומר שהשבת היא המבוע בעצם של כל ששת הימים. האור החיים הקדוש, על עשרת הדיברות, שמור את ים השבת לקדשו, אומר על הפסוק שבת וינפש, שהשבת היא הנפש של כל השבוע. כל השבוע, ימי החול, זה החומר, זה הגוף בעצם, והשבת היא הנפש שמחיה ומהווה את כל ששת ימי השבוע. בנם ששומר את השבת, מכבד אותה, מוקיר אותה, ואוהב את השבת, ומכבד אותה כמו שצריך, נותנים לו, גמרא אומרת במסכת שבת קופית קצת, נותנים לו נחלה בלא מצרים. נחלה בלא מצרים. אבל מה? הוא אומר, אם אני סוגר בשבת, זה התאבדות כלכלית. הוא אומר, תשמע, נשמה כפר עליך, תתאבד, אין בעיה. תלך עם השעון. תלך עם השעון. אם אתה הולך עם הלב שלך ואתה חושב שאתה הולך להתאבד, אז אתה באמת מתאבד.
כי אם אותו טייס היה הולך עם הלב שלו, זה התאבדות אמיתית. אבל אם אתה מבין שיש פה שעון שבורא עולם התקין לך פה, למצב הזה של הוורטיגו, אחי, עם כל ההתאבדות, תראה מיד לאחר מכן שניצלת. וככה אנחנו מתמודדים עם ניסיונות. להבין, אני מבין שאם אני עכשיו אעשה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני, אני מפסיד בגדול. מפסיד בגדול. ואף על פי כן, בגלל שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני, אני מוכן להפסיד לכבודו יתברך. נראה לכם שבן אדם יפסיד אם הוא יעשה את זה? יש מצב שהוא יפסיד אם הוא ילך עם בורא עולם? אם הוא ילך עם השעון? בשביל זה הוא מותקן שם. בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השעון, נתן לנו את התורה. למה? שנוכל להסתכל בה ולדעת אורחות חיים ודרך ארץ מה אנחנו צריכים לעשות. יש את האחים יפרח מארצות הברית, שמעתם את הסיפור שלהם? אלברט ויצחק יפרח. יש להם חנות תכשיטים שם. חנות תכשיטים זה רק בוחרים, נכון? בני בוחרי ישראל. בקיצור, יש לה שם חנות תכשיטים רצינית, פתחו שתי אחים ביחד וזה, שמו איזה 2 מיליון כל אחד, דולר. קנו תכשיטים, יאללה. ליל שבת, כמובן סגרו את החנות, שמו את הכל בכספת, עושים קידוש, יושבים ביחד שתי המשפחות, ששתי האחים, תוך כדי הקידוש, פתאום הטלפון מצלצל. אחרי איך שמסיימים את הקידוש, ככה בין הנטילת, לפני הנטילת ידיים. טלפון מצלצל, שבת, צלנו בבית, מה קשור? יש להם מה שנקרא answer machine, כן, זה איך קוראים לזה? איך? כן, מזכירה אלקטרונית כזה. אז הם מחכים שיגיע מזכירה אלקטרונית, מגיעה מזכירה אלקטרונית, פתאום הם שומעים, משפחת יפרח, הבעלים של החנות, תכשיטים פלוני אלמונית, תבואו מיד, פורצים לכם לחנות, מדברים לחברת ההבטחה, אתם חייבים להגיע מיד, מהר תבואו לפני שגודבים לכם שם את הכל. מסתכלים אחד על השני, בפחד אימים. כל ההשקעה שלנו, חסמנו את החיים שלנו שם, אתה רוצה לצחוק עכשיו אם גונבו לנו הכל? ייקח לנו לפחות 10 שנים רק להחזיר את החובות. מסתכלים אחד על השני, ואומרים, כי ישמר השבת, אל ישמרני. עושים נטילת ידיים, לא מתייחסים. יושבים בשולחן, המוציא לחם מן הארץ, שירי שבת, כי ישמר השבת, תרונה, הנה, הנה, אל ישמרני. לא חושבים על זה בכלל. למרות שבהלכה כתוב בסימן שינווה בסעיף ח' שכתוב במצוא חפצך ודבר דבר. דיבור אסור, הרהור מותר. מותר להרהר בשבת. אבל הסמג, אחד מגדולי הראשונים, כותב לא אריך למי בד אחי. אחי. לא ראוי להרהר בדברי חול בשבת. אז הם יושבים ולא מהרהרים בדברי חול כל השבת. מוצא שבת, הם עושים את ההבדלה עם יד רועדת. שמים את ההבדלה, נתחסים לרכב, ישר נוסעים לחנות. מגיעים לחנות, רואים כל החנות שבורה, פוצצת. כל התכשיטים שהיו בחלון ראווה נגנבו. הם באים לכספת, בחיל וברעדה, פותחים את הכספת, רואים שהכל שם. כלום לא חסר! איך שפותחים את הכספת, נכנס איזה שוטר מאחורה. אומר לו, אתם בעלים של החנות? אומרים לו, כן. איפה הייתם אתמול בלילה? אומרים לו, היינו בבית. למה לא באתם? אומרים לו, תקשיב, אנחנו יהודים, שבת, שבת קודש, אנחנו שומרים שבת. בשבת אסור לנו לנסוע, אנחנו אסור לנו לעבוד. אומר להם אותו שוטר, תקשיבו טוב, נכנסו לכם פה גנבים שאנחנו רודפים אחריהם כבר כמה חודשים פה בארצות הברית. מה שהם עושים, הם פורצים לחנות תכשיט, לחנויות תכשיטים, או לחנויות שיש בהם כספת עם הרבה תחולה בפנים, מתקשרים לבעלי החנות בטלפון בתור חברת ההבטחה, בשביל שהבעלים יבואו לחנות, יפתחו את הכספת, ואז הם הורגים אותם והולכים. לוקחים את כל מה שיש שם והולכים. השבת שלכם הצילה אתכם. הם הרגישו שהם מתאבדים כלכלית. בפועל זה מה שהציל אותם. וזה לא מקרה אחד או שתיים. זה מאות, מיליוני מקרים שאנחנו שומעים ככה. ידוע וברור שמי שהולך עם בורא עולם, תמים תהיה עם השם הולכיך. שאתה הולך עם בורא עולם חלק, ישר, הקדוש ברוך הוא שומר. זה העניין של חודש אלול. בחודש אלול אנחנו צריכים לעשות תנועה של מילימטר, סנטימטר, לזוז ממה שאנחנו רגילים. יש רבי בונה בפשיסחה, הוא אומר על הפסוק, מושכני אחריך נרוצה. מה זה מושכני אחריך נרוצה? הוא אומר, בהמה נקנית במשיכה. אז הגמרא בקידושין אומרת, קידושין כ"א, כיצד במשיכה? או קורא לה והיא באה,
או מקישה במקל, והיא רצה לפניו. וכיוון שעקרה רגל כנאה. זו המשנה. כן, ואדם שקונה משהו צריך לעשות מעשה קניין בדבר. בבהמה, המעשה קניין שלה זה משיכה. אז איך מושך? או קורא לה, בואי, בואי. או מקישה במקל, נותן לה איזה קטנה, והיא מתחילה לרוץ. רצה, עקרה רגל, זהו, היא שלו. קנה אותה. אומר רבי בונם פשיסחה, הקדוש ברוך הוא קורא לבן אדם. הוא קורא לנו. הוא רוצה לקנות את הבהמה שבנו, כי מה שמפריד אותנו מבורא עולם זה רק הצד הבהמי שלנו. הוא רוצה לקרוא לנו. אז איך הוא קורא לנו? שתי אפשרויות. או דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי, שמגיעים לשיעור, נפתח הלב, שומע דברים, אומר בוא נשתבח שימו לעד, בורא עולם קורא לי. בורא עולם רוצה שנתקרב אליו. וואלה, הוא אמר איזה משהו, תשמע, בדיוק בזה אני צריך להתחזק. קורא לה והיא באה, זה בהמה חכמה. ואז ברגע שהוא בא, מה זה בא? עוקר רגל, עקרה רגל. מה זאת אומרת עקרה רגל? עקרה הרגל. עקרת הרגל, הרגל אחד שיש לך ביום יום שלך, זהו. נקנית אצל הקדוש ברוך הוא, כי הוא אביך קניך. ברגע שנקנית אצלו, אתה הופך להיות רכוש של בורא עולם. חייל שהוא רכוש צהל, אם הוא צריך טיפול שיניים, מי משלם את זה? צהל. צריך רישיון? צהל. צריך השכלה? צהל. כל מה שהוא צריך צהל, בגדים צהל. רכוש צהל, שאתה הופך להיות רכוש של בורא עולם, קנה אותך, זהו. מי אחראי על הפרנסה שלך? בורא עולם. מי אחראי על השלום בית שלך? בורא עולם. מי אחראי על החינוך של הילדים שלך? בורא עולם. מי אחראי על הבריאות שלך? בורא עולם. זהו. אתה הופך להיות תחת חסותו. אבל צריך לעקור רגל. כן? לעקור הרגל. או קורא לה והיא באה, או מקישה במקל והיא רצה לפניו. זה גם הקדוש ברוך הוא עושה לפעמים. אבל זה כמובן רק לטובתנו. נותן לנו איזה פליק קטן כזה, בוא מאמי, בוא, בוא. ועד בסופו של דבר אנחנו באים. חברים יקרים, אני לא יודע, אני לא מדבר עליכם חס ושלום, אתם צדיקים גמורים, אני מדבר אך ורק על עצמי. כמה אני יודע שאני צריך להתחזק בלימוד התורה, ברצף, יושבים מול ספר פתוח, כתוב, כי מכבדי אכבד ובוזי יקלו. על מי נאמר בוזי השם? מישהו חילוני? שהוא לא מכיר את התורה? אי אפשר לומר את זה. מה הוא מבזה? צריך להכיר בשביל לבזות. דווקא אחד שיושב מול ספר פתוח, מתחיל לדבר על ועל דה, קשקש, באמצע שיושב מול לימוד התורה, שכתוב שלעולם יראה אדם כאילו בעל השמועה עומד לפניו. אתה אומר, אביי, דמיין שאביי עומד לפניך, אומר את המילים האלה עכשיו. אומר, הבעל שם טוב אומר, לראות כאילו הבעל שם טוב עומד לפניך. וכמובן, כולם מדברים בשם מי? בשם בורא עולם. לראות כאילו בורא עולם עומד לפניך. מניין ששתיים שלומדים תורה, ששכינה ביניהם, המשנה במסכת אבות אומרת, שכינה ביניהם, זאת אומרת, בורא עולם עומד לידך בזמן שאתה לומד. אז אתה לומד עכשיו תורה, בורא עולם עומד לידך, אתה מתחיל לדבר שטויות. זה נאמר חס ושלום ובוזי. חס ושלום, כן? שלא נדע ולא נראה. אבל כל הלומד פוסק מתלמודו, מאכילים אותו גחלי רטעמים. ברגע שאנחנו נוכל רק להתחזק בזה, זה רק נקודה אחת. אתה לומד, תלמד. אתה יושב ללמוד תורה, הרי חייב אדם לקבוע עיתים לתורה כל יום. מה זה עיתים? זה רבים. כמה מיעוט רבים? חי, שמח שאתה פה, חבל על הזמן. לא היית פה, איך אני יודע את זה? מיעוט רבים זה שתיים. שתי עיתים לתורה. והגית בו יומם ולילה. עת אחת קבועה ללימוד התורה בבוקר, ועת אחת קביעות תורה בלילה. קביעות תורה. שאלה ראשונה שואלים את הבן אדם שהוא נפטר מן העולם, כן? האם קבעת העיתים לתורה? קבעת העת הזאת לתורה, זה כבר זמן שאתה יושב ללמוד, זהו. נתק את הפלאפון, נתק את העולם, אין עוד כלום חוץ מבורא עולם בזמן הזה. איזה דבר גדול זה? שאתה יושב, כמה הספק אפשר להספיק בזמן שלומדים בלי לדבר על שטויות? ותעני דיבור. הספיקים עצומים. חוץ מזה, שאם אתה לומד, ואפילו עסק גדול בא לפניך, ככה כתוב, המשנה ברורה מביא את זה בסימן קוף נונבב, גם הבן איש חי ובן יהוידע. הוא אומר, שברגע שבן אדם מוכן לוותר אפילו על סכום גדול לכבוד לימוד התורה, בזה מגלה שסומך על בורא עולם שהוא זה שמפרנסו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה סומך עליי? אני אדאג לסמוך אותך. סומך השם? אתם פה? סומך השם לכל הנופלים.
זה לא אלה שנופלים מעצמם. זה אלה שמפילים עצמם עליו. סומך השם לכל הנופלים. עליו. אתה מפיל את עצמך על הקדוש ברוך הוא, אתה משליך יאהבך על השם, הוא יחלק אליך. ברגע שאתה קובע עיתים לתורה ואתה אומר, זה הזמן ייחוד שלי עם בורא עולם, בזמן הזה אני רק איתו, לא מתעסק בכלום אחר, בורא עולם, אתה חשוב לך הזמן שלנו ביחד, אני אדאג לזה שיהיה לך את האפשרות. כל הרי מקבל על עצמו עול תורה ועול מצוות, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אתה לא צריך להתעסק בדברים בשטויות, בדברים אחרים. לא תצטרך להתעסק במיסים, בביטוח לאומי, במוסכים, בכל מיני תיקונים כאלה ואחרים. לא תצטרך. למה? קיבלת על עצמך עול תורה, עול מצוות. זהו, אתה כבר ברוך השם, משתבח שמו לעד, כבר יש לך את מנת העול שנקבעה לך מששת ימי בראשית, לא צריך להוסיף עליך עוד עול. אבל אם חלילה פורק מעצמו עול, ברגע שפורק עול, אז הוא אומר, מה, אדם לעמל יולד, צריך להתאמץ במשהו, אז אתה לא מתאמץ בתורה, בוא תתאמץ בדברים אחרים. בוא תיקח את הבת לזה, לשניידר, תבלה איתה ככה עד שש בבוקר שם, עד שיקבלו אתכם בכלל לאחות, ואז אחרי שנכנסת לאחות, זה עוד שעתיים, עד שתראה רופא, ואז יגידו לך, הכל בסדר, תיקח אופטלגין, מחר תלכו לרופא משפחה. אז למה נשארתי פה כל הלילה? זה בירוקרטיה. אם היית מנצל את הזמן ללימוד התורה, לא צריך לבזבז את הזמן פה. חברים יקרים, חודש אלול, פירוש המילה אלול, זה לא אני לדודי ודודי לי, זה ראשי תיבות. פירוש המילה אלול זה חיפוש, ויעללון יתערעה, חיפוש. כל אחד צריך לחפש בעצמו איפה אני יכול לזוז 2 מטר לכבוד בורא עולם. נגיד דבר אחד אחרון, ובזה נסיים. אמרנו ש... באלול צריך לחפש כל אחד איפה הוא יכול לזוז מילימטר, ממש קצת מהמקום שהוא רגיל בו, ואז עושה קניין חדש בנפש שלו. מרן הרב עובדיה זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה קטן, הוא היה אומר, הוא היה כותב ביומן שלו, היה אומר, אני הולך להיות גדול הדור. ככה העיד איזה אחד החוקרים שבאו ודיברו עם הרב וזה, ושאלו אותו, היה כותב, אני הולך להיות גדול הדור. מתי מרן הרב עובדיה הפך להיות גדול הדור, אתם יודעים? באיזה גיל הוא הפך להיות גדול הדור? מה אתה אומר? מתי? יודעים, לא באיזה גיל. באיזה תפקיד הוא קיבל מתי שהוא נהיה גדול הדור? מה אתה אומר? מתי הוא הפך להיות גדול הדור? אני אגיד לכם, הוא הפך להיות גדול הדור מתי שהוא כתב את זה. הרבה לפני שהוא היה מרן הראשון לציון. מתי שהוא כתב, הוא החליט להיות גדול הדור, הוא הפך להיות גדול הדור ברגע הזה. כי מהרגע הזה, המסלול כבר היה מוכן לו עד שהוא הגיע לשם. והוא היה מוכן להקריב בשביל זה. כמה אתה מוכן להקריב בשביל להיות הכי טוב שאתה יכול להיות? בעזרת השם שנזכה כולנו לכתב לחיים טובים ולשלום, בריאות איתנה, פרנסה בשפע, לגדול מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים.